שלום וברכה, מסכת יבמות דף י"ב, אנחנו מתחילים בדף י"א עמוד ב' בשורה המתרחבת. אמר רב חייא בר אבא שרבי יוחנן באי שאל את השאלה הבאה. המחזיר גרושתו משנישאת ויש לו עוד אישה והוא מת ללא בנים, צרתה מהו? האם צרתה נופלת לאיבום? אמר לרבי עמי לרבי יוחנן, מדוע אתה מקשה על דין צרתה לעניין איבום? ותיבה אלך היא גופה. תשאל על גרושתו שהחזיר אותה אחרי שהיא נישאה למישהו אחר, האם היא נופלת לאיבום או לא? עונה לו רבי יוחנן, היא גופה לא כמי בעיה לי, אני לא מסתפק בדין גרושתו שהחזיר אותה משנישאת, דאמרינן, קל וחומר במותר לה שהיא אסורה, אז באסור לה לא כל שכן. הוא מסביר רשי, במותר לה כגון בעלה, שהיה נשוי לה, ואחרי שהתגרשה ממנו ונישאת לשני, אז כשחזר בעלה הראשון והחזירה, אז היא עומדת עליו באיסור. וזו הכוונה, במותר לה היא אסורה. אז באסור לה כגון היבם שלה, שהיא הייתה אסורה לו באיסור אשת אח, לא כל שכן שהיא תהיה אסורה לו, אלא כי כמי בא לי, אני מסתפק לגבי צרתה. מה יהיה הדין שלה? האם אנחנו אומרים, מעלים קל וחומר למדחי צרה, שהקל וחומר שאמר רבי יוחנן שבמותר לה היא נאסרה, אז קל וחומר באסור לה שהיא תהיה אסורה, האם הלימוד הזה מספיק חזק כדי לדחות את הצרה ממצוות האיבום או לא? עד לפה גרסה אחת בדברי רבי יוחנן, גרסה שנייה, רב נחמן בר יצחק, מתנה אחי, שנה באופן הבא. אמר רב חייא בר אבא, באי רבי יוחנן, ששאל רבי יוחנן, המחזיר גרושתו משנישאת והוא מת ללא בנים, מהו שהיא תתייבם לאחיו? ועל כך אמר לו רבי עמי, ותיבאי אלך, מדוע אתה לא שואל את הדין של צרתה? ועונה לו רבי יוחנן, צרתה לא כמי באיה לי, דלא אלים קל וחומר למדחי צרה. אני לא מסתפק בדין צרתה, כי ברור לי שהקל וחומר שהזכרנו קודם, אין בו מספיק כוח כדי להגדיר את צרתה כפטורה מאיבום. אלא כי כמי באיה לי, אני כן מסתפק, היא גופה. על גרושתו שהחזיר משנישאת לאחר, האם היא נופלת לאיבום? מי? מה דינה? מי עלים קל וחומר במקום מצווה או לא? האם הקל וחומר שהזכרנו קודם מספיק חזק כדי שהיא לא תיפול לאיבום? הפכנו דף, אמר לרבי עמי לרבי יוחנן, תניתוע. הרי שנינו במשנה בדף ממדלת שהייתה אחת כשרה ואחת פסולה. אם היה חולץ, חולץ לפסולה, ואם היה מייבם, מייבם לכשרה. והוא מפרש את משמעות לשון המשנה. מהי כשרה ומהי פסולה? אלא אם האם תאמר שכשרה הכוונה כשרה לאלמה ופסולה הכוונה פסולה לאלמה? דהיינו שזה מתייחס לעניין כהנים, שהכשרה היא לא אישה שהתגרשה כבר ולכן היא יכולה להתחתן עם כהן, והפסולה היא אישה שהתגרשה והיא לא יכולה להתחתן עם כהן. אבל כיוון דלדידי, כיוון שלגבי היבם עצמו חזיה, הרי הוא ראוי להינשא לה, אז מהי נפקא לימינה? מה זה משנה לו אם היא פסולה או כשרה לאלמה? אלא לאו, אלא בהכרח צריך לומר, שכשרה הכוונה כשרה לי, דהיינו באופן סובייקטיבי ליבם עצמו, ופסולה פסולה לי, באופן סובייקטיבי ליבם עצמו. ומה הניעו? ואם כך, באיזה פסול מדובר? במחזיר גרושתו, שהפסול הוא רק עליו ולא על אנשים אחרים. וקטני, והרי כתוב במשנה, אם היה מייבם, מייבם לכשרה, ומכאן ניתן לפשוט לפי שתי הגרסאות בשאלתו של רבי יוחנן, שהגרושה שהחזיר אותה אחרי שנישאה לאדם אחר היא אסורה באיבום, לעומת זאת וצרתה מותרת באיבום. דוחה הגמרא, לא מדובר פה על מחזיר גרושתו משנישאת, אלא כשרה הכוונה לאלמה, שהיא יכולה להתחתן עם כהן, ופסולה הכוונה לאלמה, שהיא לא יכולה להתחתן עם כהן. ודקה אמרת, ומה שהקשית, הרי כיוון דלדידי חזיה, הרי שתיהם ראויות להתחתן עם היבם, אז מה אין אפקה לימינה? מה זה משנה לו למי יחלוץ או את מי הוא ייבם? עונה הגמרא שזה משנה משום דרב יוסף, דאמר רב יוסף, שכאן שנה רבי לא ישפוך אדם מי בורו כאשר ואחרים צריכים להם. כפי שהסברנו בדף הקודם, הרי אם הוא יחלוץ לקשרה, הרי הוא גורם שכהן לא יוכל להתחתן איתה. ומביאה הגמרא הוכחה נוספת, תשמה בו שמה הוכחה מהברייתא. המחזיר גרושתו משנישאת, היא וצרתה חולצת. ושואלת הגמרא, היא וצרתה סלקא דעתך? היעלה על דעתך להסביר שעושים חליצה גם לה וגם לצרתה? שהרי חליצה עושים רק לאחת מהם, אלא אימה, אלא תאמר, שזה או היא או צרתה, שהדין שחולצת וניתן לדייק ולא מייבמת. ומכאן הוכחה שצרתה של המחזיר גרושתו דווקא בחליצה. דוחה הגמרא את ההוכחה ולאו תרוצקה מתרצת לה? האם לא כבר תירצת ושנית את הנוסח בגלל שהיה קשה לך הנוסח המקורי? אז אם כך, תריצה אחי. תתרץ את תיקון הנוסח באופן הבא. היא חולצת, אבל צרתה או חולצת או מתייבמת, כך שאין הוכחה לגבי צרת מחזיר גרושתו מה הדין שלה. וממשיכה גמרא, אמר רב לילי ברבמל, אמר מר עוקבא, אמר שמואל,
צרת ממיינת אסורה. הוא מסביר רשי, מי שנפלו לפניו שתי יבמות מאחיו שמת ללא בנים, אחת מהם גדולה מעל גיל 12 ואחת קטנה, ומדובר על קטנה שהקידושים שלה הם מדרבנן. דהיינו, או שאביה מת ואימה או אחיה קידשו אותה, או שאחרי שאביה קידש אותה שזה היה קידושים דהורייתא, היא התגרשה ואז היא התחתנה עם האח הזה מכוח עצמה, ואז הקידושים הם דרבנן, וכאשר האח הזה מת והיא נופלת לפני היבם לייבום, היא מענה בו. דהיינו שהיא אומרת שהיא לא רוצה להתחתן איתו. על מצב כזה אמר שמואל שצרתה גם היא אסורה בייבום. ושואלת הגמרא, למה בדיוק היא אסורה בייבום? שהרי היא לאמא לאחים, אם תאמר שהכוונה שאף לשאר האחים היא אסורה בייבום, הרי השתה היא גוף השריה. הרי הדין הוא שקטנה שממענת ביבה מותרת להתחתן עם שאר אחיו. דאמר שמואל שאם היא מיינה בזה מותרת בזה. אז אם כך צרתה מבעיה? הרי ברור שגם צרתה מותרת לאחים. אלא בהכרח צריך להסביר שהכוונה שהיא אסורה לדידי. דהיינו ליבם שבו היא מיינה. ואם כך יוצא לפי שיטת שמואל שגם הקטנה וגם צרתה אסורות ליבם ומותרות לאחים. ומקשה על כך הגמרא, ומה ישנה ממענת דשריה לאחים? מדוע הקטנה שמיינה מותרת לאחים? הסיבה דלא עבדה בו מעשה. בגלל שהיא לא עשתה מעשה מיון כלפי האחים, אבל אם כך, צרה נמי לא עבדה בו מעשה. אבל על בסיס אותו עיקרון, צרה נמי לא עבדה בו מעשה. הרי גם צרתה מותרת לאחים כי היא לא עשתה כלפיהם מעשה מיון, אבל אם כך, היא צריכה להיות מותרת גם כלפי היבם עצמו, שהרי הצרה לא מיינה ביבם. אז למה אמר שמואל שצרת ממיינת אסורה? מתרצת הגמרא, גזרה משום צרת ביתו ממיינת. שיש חשש שיבואו להתיר את צרת ביתו הקטנה שנפלה לאביה לייבום ומיינה באביה, שמעיקר הדין אנחנו אומרים שהנישואים שלה לאח המת נעקרו למפרע על ידי שהיא מיינה. כך שהצרה שלה בעצם לא נחשבת צרת ערווה. דהיינו, ראובן ושמעון אחים, לראובן יש בת קטנה בשם רחל, ושמעון התחתן עם רחל הקטנה ועם עוד אישה בשם מרים. כאשר שמעון מת, הרי מרים ורחל נופלות לפני ראובן, וכאשר רחל הקטנה ממענת באביה, הרי היא עוקרת למפרע את הקידושים שלה לשמעון, ובמקרה כזה מעיקר הדין היינו אומרים שראובן יכול לייבם את מרים. ובהמשך הגמרא תסביר מה הסיבה שחכמים לא התירו את הדבר. ושואלת הגמרא, וצרת ביתו הממענת מי אסירה? האם היא אכן אסורה לו לייבום? והאתנן, והרי שענינו במשנה שלנו, וכולם אם מתו או מיענו, או נתגרשו, צרותיהן מותרות. וכאשר אומרת המשנה או מיענו, דמיינה במן, במדיוק מיינה. אילי מה אם נאמר דמיינה בבעל בעודנו חי, אז אם כך היינו גרושה. והרי המשנה אמרה או מיינו או נתגרשו. אז זה צריך להיות דברים שונים. אלא לאו, בהכרח צריך לומר שהיא מיינה ביבם, ואמרה המשנה שצרותיהן מותרות. וזה סותר את מה שאמרנו שצרת ביתו ממיינת אסורה. דוחה הגמרא, לא מדובר שהיא מיינה ביבם, אלא לעולם מדובר שהיא מיינה בבעל. ותראי גבנה גירושין, והמשנה רוצה להשמיע לנו שיש שתי צורות של גירושין, גרושה על ידי גט וגירושין על ידי מיעון. ולכן זה לא סותר שצרת ביתו הממיינת אכן אסורה. שואלת הגמרא, ומה ישנה כי מיינה בבעל דאקרינו לנישואין? מה ההבדל בין מי שממיינת בבעלה החי, שעוקרת את הנישואים אליו למפרע, ובאותו אופן, כי מיינה ביבם, נמי נישואים כמי כעקרה. הרי גם על ידי המיעון ליבם, היא בעצם עוקרת למפרע את הנישואים מבעלה המת. ואם כך, צרתה צריכה להיות מותרת, שהרי היא מעולם לא הייתה נשואה לאח המת, ולכן צרתה מותרת בייבום. מתרצת הגמרא שצרתה אסורה משום דתני רמי בר יחזקאל. דתני שכך שנה רמי בר יחזקאל. יתומה שמיינה בבעל מותרת לאביו, אבל יתומה שמיינה ביבם אסורה לאביו. הוא מסביר רש"י, קטנה יתומה נוכרית שמיינה בבעל, הרי היא מותרת לאבא שלו. והסיבה, כי על ידי המיון היא עוקרת את הקידושים לבן לגמרי, אז הרי היא נחשבת כמפותה ולא ככלתו של חמיה. מה שאין כן, כאשר היא מיינה ביבם, היא אסורה לאביו של המת. שכיוון שהועילו הניסויים הראשונים כדי להזקיק אותה ליבם, הרי היא נראית כאשתו גמורה של אותו אחד שנפטר, ולכן היא נראית ככלתו של חמיה. אלמה, תסיק מכאן שמשעת נפילה נראית ככלתו, בגלל זיקת הייבום. החנמי, משעת נפילה נראית כצרת ביתו. שמשעה שנפלה ביתו לפניו לייבום והוא צריכה למען בו, הרי נראית ביתו כאשת אחיו, וממילא נראית צרתה כצרת הבת. וזו הסיבה שצרת ביתו ממענת אסורה.
וממשיכה הגמרא, אמר רב אסי, צרת איילונית אסורה ביבום. הוא מסביר רש"י, אדם שהיה נשוי שתי נשים ואחת מהם היא איילונית, כאשר איילונית זה כמו איל זכר שלא יולד. כך גם היא לא יכולה ללדת. והסיבה שצרתה אסורה ביבום שנאמר, והיה הבכור אשר תלד, יקום על שבח אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. ומהדגשת התורה אשר תלד, זה אומר הפרט לאיילונית שאינה יולדת. שכיוון שהיא פטורה מהיבום, הרי נשאר עליה האיסור של אשת אח. ואם כך, צרתה היא צרת ערווה, ולכן היא אסורה ביבום. מיטיב מקשה על כך רב ששת, שהרי יש משנה בדף למד א' שאומרת, שלושה אחים נשואים שלוש נשים נוכריות, ומת אחד מהם, והסבא השני מאמר ומת, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. שנאמר, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובנן לא, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה יבוא עליה, ולקחה לו לאישה ויבמה. ונסביר את המקרה בעזרת התרץ צבי. ראובן שמעון ולוי אחים, ראובן שמעון ולוי התחתנו עם רחל מרים ואסתר בהתאמה. כאשר ראובן מת, שמעון עשה מאמר ברחל. דהיינו, עשה במעשה קידושין, בכסף או בשטר, כך שמדרבנן היא נחשבת לאשתו. ואחר כך מת שמעון, והרי שתי אנשים, רחל ומרים, נופלות לפני האח השלישי לוי ליבום. אבל כתוב בפסוק, הוא מת אחד מהם. דהיינו שניתן ליבם רק מי שיש עליה זיקת יבם אחד ולא זיקת שני יבמין. אבל במקרה שלנו, רחל נופלת ליבום לפני לוי גם משום הזיקה שלה כאשת ראובן וגם משום הזיקה שלה כאשת שמעון. ולכן אסור ללוי ליבם אותה וממילא אסור לו ליבם גם את מרים צרתה. וקטני עלה ושנינו בברייתא על המשנה הזאת שאמר רב יוסף, זוהי צרת אשת אח מאב, דהיינו רחל, שאיסור הנפילה ליבום על ידי לוי, גרם לה שהיא תחשב לערווה, ולכן גם צרתה אסורה ביבום, שלא מצינו בכל התורה כולה כגון זאת. דהיינו שלא מצאנו עוד מקרה שמישהי אסורה מדרבנן על היבם, כך שבעצם אין כאן איסור ערווה, ובכל זאת אסורה צרתה. ומדייק את הגמרא שהמילים זו היא, שאמר רב יוסף למיעוטי מאי, מה הם באים למעט שדווקא זו היא ולא אחרת? האם לאו למיעוטי צרת איילונית דשריה? שהרי אמרנו שבאיילונית הקידושים שלה בטלים למפרע, ויש עליה איסור נפילה ליבום, וזה גורם לה להיחשב כערווה בגלל אשת אח. כך שהמקרה של צרת איילונית בעצם מקביל למקרה של יבמה שיש עליה זיקה של שני אחים, ורב יוסף מיעט על ידי המילים זוהי, שרק יבמה שיש עליה זיקה של שני אחים היא זאת שצרתה אסורה. מה שאומר שצרת איילונית צריכה להיות מותרת. ואם כך, קשה על מה שאמר אבסי, שצרת איילונית אסורה. דוחה הגמרא, לא זה הדיוק, אלא שהוא בא למיעוטי צרת איילונית דאסירה. כפי שאמר אבסי, ולא שנדייק שצרת איילונית מותרת. אז אם כך, ומאי, איך נסביר את המילים זוהי? אומרת הגמרא, זוהי דאיסור נפילה גרם לה, שצרתה באה חליצה, צריכה חליצה. אבל במקרה של איילונית, צרתה אפילו חליצה לא בעיה. היא לא צריכה אפילו חליצה. מה היא טעמה? מה טעם הדבר? כי הדאורייתא, הדרבנן. צרת איילונית פטורה מדאורייתא, שהרי הפסוק אמר תלד, וזה בא למעט צרת איילונית שאסורה ביבום. ולכן אפילו חליצה היא לא צריכה. מה שאין כן, אישה שיש עליה זיקת שני יבמין, שהאיסור שלה הוא רק מדרבנן, ולכן צרתה לא נפטרת לגמרי, אלא היא צריכה חליצה. וממשיכה הגמרא להקשות על דברי רב אסי תנן, שהרי שנינו במשנה שלנו, וכולם אם מתו או מיינו או נתגרשו או שנמצאו איילונית, אז הדין שצרותיהם מותרות. וזה סותר את מה שאמר רב אסי שצרת איילונית אסורה ביבום. מתרצת הגמרא לא קשיא, כאן שהכיר בה, כאן שלא הכיר בה. הוא מסביר רש"י, כאן שהכיר בה שמה שאמר רב אסי שצרת איילונית אסורה ביבום, מדובר שהכיר בה כשנשאה שהיא איילונית, וממילא אין כאן מקח טעות, אלא היא ודאי אשתו לכל דבר, ואם כך צרתה היא צרת איילונית, והתורה הרי פטרה מזה שכתוב אשר תלד. מה שאין כן המשנה, שהיא מדברת שהבעל לא הכיר בה כשהוא נשא אותה שהיא איילונית, ואם כך המקח שלו הוא מקח טעות, ולכן למפרע היא לא אשתו, וממילא צרתה מותרת ביבום, שהרי היא לא צרת איילונית. ומביאה הגמרא סייעתא לדבר די קנמי, ניתן לדייק כך גם מהמשנה, דקטני שנמצאו ולא קטני שהיו, והמילה שנמצאו הכוונה לאחר נישואין. אז שמה מינה שאכן המשנה עוסקת שהוא לא הכיר בה כשהוא התחתן איתה, שהיא איילונית ולכן מקחו מקח טעות, וזו הסיבה שצרתה מותרת ביבום. ולעניין פסק הלכה אמר רבה, הפכנו דף, הלכת צרת איילונית מותרת ואפילו הכיר בה.
שאף אגב שהכיר באחיו שהיא איילונית שנשאה וקיים אותה כאשתו, בכל זאת לא נעשית הצרתה משום צרת הבת, שמה שאסרה התורה הצרת ערווה זה רק במקום מצווה הוא דאסרה, דהיינו כאשר הן נופלות ביחד לאיבום. אבל כאן כיוון שמדובר באיילונית, שהתורה מיעטה אותה והיא לא ראויה לאיבום, הרי צרתה נחשבת כצרת ערווה שלא במקום מצווה, ולכן היא מותרת באיבום. ואפילו הם מדובר על צרת ביתו איילונית. ואומר רשי, וכך מפורש בהלכות גדולות. רשי מתכוון לספר הלכות גדולות, יש שאומרים בעל הלכות גדולות, שזה ספר הלכה מתקופת הגאונים שפסקי ההלכה שבו מוזכרים בכתבי הראשונים פעמים רבות. יש הסבורים כי הספר התחבר מחוץ לבבל, אפילו שברור שהוא משקף הלכה בבלית מובהקת עם השפעות ארץ ישראליות מעטות. זמן חיבורו אינו ידוע בוודאות, אך נראה שהוא מהמאה התשיעית. הדעה הרווחת היא שהספר חובר על ידי חכם בשם רבי שמעון קיירה, אבל בעל הסמק וגם רשי סברו שהוא חובר על ידי רב יהודי גאון, רק הם לא פירשו איזה רב יהודי גאון מדובר. הספר מבוסס על שלושה מקורות עיקריים, הראשון זה דברי התלמוד הבבלי, השני זה ספר הלכות פסוקות שקדם לו, והשלישי זה השאילתות שהוא קובץ דרשות קדום על פי סדר פרשיות השבוע. כשהגמרא ואלה דקטני, אבל הרי ראינו שכתוב במשנה את המילה שנמצאו, ומזה דייקנו שבשעת הניסויים הוא לא הכיר בה שהיא איילונית. מתרצת הגמרא, תני שהיו. תשנה במילה במקום המילה שנמצאו שהיו, ואז זה מסתדר עם דברי רבה שצרת איילונית מותרת אפילו שהכיר בה בשעת הניסויים שהיא איילונית. הוא מסיים את הגמרא לגבי שלושת המקרים שדנו בהם בעמודים האחרונים, כי את הרבין מארץ ישראל הוא אמר בשם רבי יוחנן, אחת צרת ממאנת ואחת צרת איילונית ואחת צרת מחזיר גרושתו, הדין שכולן מותרות בייבום. וממשיכה הגמרא, תני רב ביבי כמדי רב נחמן, שנה רב ביבי את הבריתה הבאה לפני רב נחמן, שלוש נשים משמשות במוח, דהיינו שהן מותרות לתת מוח, שזה דבר רך כמו צמר גפן במקום התשמיש כשהן משמשות, כדי שלא יתעברו, שלא ייכנסו להיריון. והנשים הן קטנה מעוברת ומניקה, קטנה התירו לה לשמש במוח שמה תתעבר ושמה תמות, מעוברת התירו לה לשמש במוח שמה תעשה עוברה סנדל, שהרי היא מעוברת ואם היא תחזור ותיכנס להיריון דוחק עובר האחד את חברו ופוחת צורתו, וזה מה שנגרע שהוא הופך אותו לסנדל, שזה ולד שאין לו צורת פנים. וגם למניקה התירו לשמש במוח שמה תגמול בנה וימות, כי אם היא תתעבר היא פסק להחלה והיא תהיה צריכה לגמול את בנה מלינוק, ולא היו להם הרבה תחליפי חלב כמו היום, וזה יכול לגרום שהוא ימות. ושואלת הברייתא, ואיזו היא קטנה שאמרנו שהיא ראויה להתעבר ויכולה למות בעקבות כך? עונה הברייתא, שהיא מבת י' שנה ויום אחד עד י' שנה ויום אחד, דהיינו כל שנתה ה-12, אבל פחות מכאן ויתר על כאן, משמשת כדרכה והולכת. דהיינו שהיא משמשת בלא מוח, שהרי אם זה פחות מי' ודאי לא תתעבר, ואם זה יותר מי' אז גם אם היא תתעבר היא לא תמות. עד לכאן דברי רבי מאיר, וחכמים חולקים עליו ואומרים, אחת זו ואחת זו, דהיינו בין קטנה, בין מעוברת, בין מניקה, משמשת כדרכה בלא מוח והולכת, ומן השמיים ירחמו, משום שנאמר, פסוק בתהילים, שומר פתאים אדוני, דלותי וליושיע. עד לכאן לשון הברייתא, ומדייק את הגמרא, מי דקה אמר בברייתא, שמה תתעבר ושמה תמות, ונקטה הברייתא שזה רק אפשרות, שמה אולי תמות, והיא לא אמרה שהיא תמות בוודאי, אז אם כך, מכלל דאיקה קטנה דמיאברה ולא מתה. זה אומר שיש מציאות שאישה קטנה מתעברת והיא לא מתה. אז אם כן, יש מקרה שמצינו חמותו ממאנת. כגון, שהיא ילדה כאשר היא קטנה בתוך זמן האמור למעלה, דהיינו בשנת י"ב שהיא נתעברה והיא לא מתה, וקידש אחיו של היבם את ביתה התינוקת, אז מצאנו מציאות שחמותו עדיין קטנה וראויה למען עד סוף שנתה ה-12. ותנן, אז איך שנינו במשנה שלנו, שאי אתה יכול לומר בחמותו והם חמותו והם חייב, שנמצאו איילונית או שמיינו. ולכאורה כרגע מצאנו מקרה שניתן לומר שחמותו יכולה למען. מתרצת הגמרא, אימה, תשנה את הנוסח של הדברים בברייתא, שמה תתעבר ותמות. ואז המשמעות שאם היא תתעבר היא תמות ודאי, וזה מתאים למשנה שאמרה שלא ניתן לומר בחמותו שהיא מיינה, כי אם היא הייתה יולדת היא הייתה מתה. וסייעת על הדבר, דאמר רבא בר ליווי, גבול יש לה לקטנה, קודם הזמן הזה אינה מתעברת כל עיקר, תוך הזמן הזה היא מתה ועוברה מת, לאחר זמן הזה היא חיה ועוברה חי. אם כך, המציאות היחידה שגם האישה תחיה וגם העובר שלה יחיה, זה רק אחרי שנתה ה-12, ואז היא כבר לא יכולה למען, וזה מתאים למשנה. מקשה הגמרא איני האומנם, והתני, והרי את הברייתא הבאה, שנה רבא בר שמואל. אי אתה יכול לומר בחמותו והם חמותו והם חמיו, שנמצאו איילונית או שמיינו, והסיבה שכבר ילדו.
ומזה שהבריתא תולה את הטעם שהן לא יכולות למען בגלל שהן ילדו, והיא לא אמרה בגלל שהן כבר היו גדולות כשהן ילדו, זה אומר שהן ילדו כאשר הן היו קטנות. וזה סותר את מה שאמר רבא בר ליוואי, שתוך הזמן הזה היא מתה והוא ברא מת. אלא מתרצת הגמרא, לעולם הנוסח של המשנה זה שמה תתאבר ושמה תמות. ואלא קש יהך, אבל אם כך חוזרת השאלה שמצינו חמותו ממענת, עונה על כך, אמר רב ספרה, בנים הרי הם כסימנים, שברגע שאישה ילדה, הרי זה סימן שהיא בוגרת ולא קטנה. וממילא אין מציאות שאישה שילדה תמען, אפילו אם היא עדיין מתחת לגיל 12. ואידי אמרי, ויש אומרים, בנים עדיפי מסימנים. כלומר, תוקף של לידה זה לא כמו סימן, אלא יותר מסימן של בגרות. ואת הגמרא למי נפקמינה. מה זה משנה אם בנים הם כסימנים או עדיפים מסימנים? הרי בין כך ובין כך היא כבר לא יכולה למען. עונה הגמרא, אפילו לרבי יהודה דאמר עד שירבה השחור בבנים מודה. הוא מסביר רש"י שרבי יהודה אמר במסכת נידה, שאפילו שקטנה הביאה שתי שערות שהם סימנים לבגרות, היא עדיין נחשבת קטנה והיא יכולה למען. כי רק כשירבה השחור דהיינו שיהיו לה שם שערות הרבה, זה אומר שהיא גדולה. אז גם לשיטת רבי יהודה, לידה עדיפה מסימנים. כי זה אומר שהיא גדולה וממילא היא לא יכולה למען. הפכנו דף, ורב זביד אמר אין בנים בלא סימנים. דהיינו, הלידה עצמה היא לא סימן בגרות, אבל הלידה אומרת שחזקה שכבר לפני הלידה היא הביאה סימני בגרות. והרי מי שהביאה סימנים בתוך שנתה י"ב לא יכולה למען. זאת אומרת שרב זביד סובר שתוך זמן נחשב כלאחר זמן לעניין סימן. דהיינו, שמי שהביאה סימני בגרות לפני גיל 12 זה נחשב שהיא כבר בוגרת. שואלת הגמרא ונבדוק, מדוע צריך לסמוך על חזקה שהביאה סימנים? הרי היא יכולה ללכת לרופאה ולבדוק האם יש לה שערות של סימני בגרות או לא. עונה הגמרא שסומכים על החזקה כי חיישינן שמא נשרו השערות. אבל מקשה הגמרא, הניחא למאן דאמר שאכן חוששים שמא נשרו השערות, אלא למאן דאמר שאין חוששים שמא נשרו השערות. ואם אתה לא מוצא שערות זה אומר שפשוט לא היו קודם, אז מה איכא למימר? מדוע שלא נשלח אותה לבדיקה? מתרצת הגמרא שאפילו למאן דאמר שאין חוששים לנשירת שערות, במקרה שהיא ילדה משום צער לידה, כן חיישינן, שמא נשרו השערות במהלך הלידה, ולכן אמר רב זביד אין בנים בלא סימנים, כך שניתן לסמוך על החזקה שמי שילדה הביאה סימנים, הרי היא בוגרת והיא לא יכולה למען. עד לכאן דף י"ב.